ההובי שלי זה טרקטורונים כבר למעלה מ-25 שנה. הסיבוב הראשון שהגעתי אליו בתחום הטרקטורונים היה בשנת 89, קנינו טרקטורון 250 סמ"ק, רגיל של פולאריס, ועם הגידול של המשפחה גם החלפנו טרקטורונים ועברנו ליותר גדולים, ליותר רציניים, וגם הילדים גדלו ונולדו ילדים חדשים, הילדים והטרקטורונים מלווים אותי במשך ה-25 שנה האחרונות. הילדים שלי נוסעים בטרקטורונים לאורך כל השנים, גם הבנות וגם הבנים, וזה חלק מהתחביב המשפחתי. כולנו ביחד נהנים מזה. אשתי מאוד מכבדת את התחביב הזה, היא גם רואה שהילדים נהנים מזה ומשתפים פעולה, וגם יודעת שאנחנו זהירים ולא משתוללים, ושבסוף היום אנחנו חוזרים הביתה בריאים ושלמים, היא אמנם לא משתתפת בתחביב, אבל היא מאוד מקבלת את זה ומעודדת. אני נוסע עם צחי כבר למעלה מ-6-7 שנים. הדבר הכי כיף שעשינו את חוצי ישראל, יחד עם צחי, מהחרמון ועד אילת. זו הייתה חוויה מדהימה. עשינו את זה בחורף, וזה היה פשוט יוצא מן הכלל. אני נוסע ברייזר 800. בשנת 2009, כשהגיעו ההר זדר, אנחנו מיד עברנו להר זדר, ומאז אנחנו החלפנו כבר כמה פעמים. עכשיו אני חושב להחליף את הטרקטורון למבריק. אני לא חושב, אני בטוח שאנחנו נחליף אותו למבריק. קנה מבריק 1000 טורבו. אנחנו ילדים גדולים, אבל אנחנו שומעים בהצעתו של צחי, ואנחנו הולכים לפי הצעתו ודחיפתו. היום נוסע איתי הבן שלי ביחד, איתי בהר זדר, והוא גם דוחף אותי מאוד להחליף את ההר זדר למבריק 1000 טורבו חדש. הבן שלי עכשיו על המבריק יחד עם האח שלי. עושים ביחד נסיעת מבחן.